תקפו את הקו. אנחנו בספר ספרסמס, פרש ישראל, תופרי שני אמרוב. אס הברוכו, אשר תשמי. כל הסקלו להם, לא יסישמי. סתם אדם יכול לחשוב שזה מקל וגזר כאן לזה. או שאתה עושה מה שנותנים לך, אומרים לך, נותנים לך גזר, אתה לא עושה מה שעושה, נותנים לך מקל. אבל האמת הוא הפוך. המקל זה לא פחות מהגזר. יש דברים שאדם לא יכול לשמוע אותם. ויסישמי זה נקרא קדוש ברוך הוא ברא את העולם שלא בכל דבר. אתה יכול לשמוע את הריבונו של עולם. יש דברים ששם הקדוש ברוך הוא ברא אותך בצורה כזאת שאתה לא שומע אותו. אז מילא רק כדי כאב תוכל לשמוע אותו. יזעקלו להם לא יסישמי זה נקרא במקום שאין לך דרך אחרת לשמוע את הריבונו של עולם. לשמוע שמשתמש עם הכאב בשביל שתשמע. אז אם זה כלולו או שזה ברוך או זה תלוי, אתה רוצה לשמוע את הריבונו של עולם. אם אתה שומע את הריבונו של עולם, אז גם הכלולו זה יהיה בשבילך ברוך. אתה לא רוצה לשמוע את הריבונו של עולם, אז גם הברוך יהיה בשבילך כלול. אז אתה יהיה אין אני ואי יכולים לוד אלמוד האחד. זאת אומרת, אז הברוך השתישמי תלוי לכלוליס. השתישמי, כשאדם שומע את הקדוש ברוך הוא בכל דבר, אז מה שלא יבוא עליו, תמיד זה יהיה מצב של ברוכה. אם לא יסישמי, לא, אפילו הכלולה. אם לא יסישמי, אם לא, לא תהיה מוכן לשמוע את הריבונו של עולם, אז כל דבר יהיה בשבילך כלולה. אפילו הברוכה, יש אושר שומרות ובעולה. יש לכם את השירות שזה שומרות. מה שאין כן אדם שתשמי, אז היואב השם תרחיח, הוא שומע בתרחוכה. שזה בא מההבל, שיש דברים שאדם לא יכול להשיג אותם רק עדי הכאב, הגיטמור עם רבי יוסף. מה הוא הגיטמור אלה? תופרי שני אבוב זה למיר. אס הבוכו, אשר תשמי, הספרסמס לומד פשט. פה אשר תשמי, לא רק תשמי יהיה ברוך, לא תשמי יהיה כלולה. תשמי, השאלה אם אתה שומע את הריבונו של עולם, אז הכל זה ברוך. גם מה שלא מסתדר לך, והקדוש ברוך הוא נתן לך ברוכה שלא יסתדר לך כדי שתשמע את הריבונו של עולם. לא יסתדר, אדם לא שומע את הריבונו של עולם בכל דבר, יכול להיות גם הברוכה שהוא חושב, גם יבשו על כלולה, כי בסופו של דבר הוא יגיע לכריך ואויסים יודו שחי לזה, אין אני יכול, לודי ולודי אחד. זה הברוכה אשר תשמע, ברגע שאדם שומע את הריבונו של עולם בכל דבר, אז מה שלא עובר על בן אדם זה ברוכה. זה המצב שמקרב אותו לקדוש ברוך הוא, שיואב השם יוכיח. מה שאין כן הפוך, כשאדם לא שומע את הריבונו של עולם, אז מילא יש או ששומרו לבעולו. לפעמים הפוך, אדם יכול להגיע על ידי השפע שלו לקלקול מסוים או אישה. ואין לזוג אנחנו בתוך הספר סמס, תופעה שני עבוב, עשה ברוכה אשר תשמי. השמיע היא כלי מחזיק ברוכה. אם תשמע, יש שם את הברוכה. לא תשמע, הכל יהיה בשוחה כלולה. איפה אנחנו רואים שהשמיע זה כלי מחזיק ברוכה? דעיסה חושוי. אם אתה עשית את העבד חירש, או שבו בכמה דברים שם, רצית מישהו חרש, לא יסן לו דמי קילו. אתה צריך לשלם לנזיק דמי קילו כמה ששווה בן אדם שלם. אני רק צריך
צריך לשלם לו את האוזן, רק צריך לשלם לו את השמיע, כמה שווה השמיע. וזה רואים שהשמיע היא שלי מסעודם. המנג' וסהטנישט, זה כעשה לו בכלל, זה שניש כמנג', זאת אומרת, אדם כשלא שומע, כל הכוח שלו, של האדם, זה השמיע. אם אדם לא שומע, אז חסר לו בכלל, בכלל חסר לו בשלמות, בשלמות שלו. בעניין היא, מה הפירוש? כי בכלל העולם הזה אינו בשלמוס. קדוש ברוך הוא ברא את העולם הזה, חסר את השלמוס. מה פירוש חסר את השלמוס? יש פסמס בפרשת ויקר, שהפסמס בפרשת ויקר אומר שם מאוד יפה, שאומר שהקדוש ברוך הוא הניח ביום שישי לבין השמושס, הוא הניח מליבי הגופים, הגוף, ונברא רק ריחס בבין השמושס. שאל הספרסמס, מה הקדוש ברוך הוא לא ידע מה השעה, התחיל לברוא את הריחס ולא גמר לברוא את הגיפים, יותר לא אחז השם. הקדוש ברוך הוא ידע ברצוינו שיזבוח שלא אליאס נשלם אוהדם הזה בשלימוס. הקדוש ברוך הוא רצה שעולם הזה ממהר"ל, מהר"ל אומר, עולם הזה תמיד בחיסון השלימוס. ואיך משלימים את זה? עדי שאתה ממשיך את הכוח הבוין עדי תוירי מיציס. מקום אומר, למה אני כיסו שולמיס? כל דבר שאתה תעשה, תמיד תראה שחסר משהו. יש כאלה, אוי בחכומים, כל פעם שיש משהו, משווים בצד על הגדר, מחכים שמשהו לא יתפוק. ידעתי שזה לא יהיה. ואיך ידעת? אין שום דבר בעולם הזה שזה בשלמות. לא יסחו חמרויסט. החוכמה זה בדיוק הפוך. כשאתה שומע מזה שלא הולך, שומע שהדברים שלנו שם, זה החוכמה. זה שאתה ידעת שזה, אנחנו ידעתי שלא נגיע בזמן, ידעתי שזה יהיה סגור. איך ידעת? הפוך, הידיעה שלך הוא שאם היית צריך להגיע בזמן, היית מגיע בזמן. והכל קדוש ברוך הוא בראת עולם חיסון, אז אם אתה מגיע בזמן או לא מגיע בזמן, הכל זה בא רק לא יותר בואי נשלם. זאת אומרת, רק הידיע חיסון, לא מניק איסור שולם, אז דווקא מלך שהשולם שלו, שהם משלימים את הקדוש ברוך הוא. זה הכל עניין שצדיקים למדנו אתמול מקיים מן הסוילום. הפוש מקיים מן הסוילום, לא מקיים מן הסוילום, שהם נותנים את הקיים לחלק החסר. מאלה זוג תודה ספרסמס, אנחנו פרש עשרה, יטוף ראש, נערוף ספרסמס, היא כאוילם הזה אינוי בשלימוס. ואודם, שהוא תח לסביר, הניבו רק לשמוע דבר השם. היות שכל התחס של הביא דמנש, התחס ונביא דמנש, זה לשמוע דבר השם, הוא צריך לשמוע דבר השם בכל דבר. זה השלימוס שלו. מתי אדם בא בשלימוס, והת נשתה פסם לשנוע גוט, ואם את זה עכשיו בקורונה השם לשמוע, יש אנשים שכל דבר שומעים פחדים, אז עכשיו הם חוגגים, כל בדיל חדשות, שמעת, הוא יש לו, וזה יש לו, וזה כן לו, וזה אין לו. לפעמים הם כמה שהיה צמא כל השנה לשלילי, אז היום הוא חוגג עם השלילי. יש אנשים שכל הראש שלהם נמצא בכסף, אז לא יכולים לעשות ביזנס, מה אנחנו עושים בקרוב, אנחנו בביזנס. אבל הדרך הזה, הוא שמע, זה אין זמן יותר מוכשר. לשמוע את האפסיות שלך ולשמוע את הרבון שלהם דווקא בזמנים האלו. אז איך נמדד השלימוס של האדם? זה שהוא ידע, זה שהוא פתאום רואה מה לא יבחוכם, הוא רואה את השלילי ורואה שאי אפשר לדעת שום דבר, זה לא החוכמה. החוכמה הוא עכשיו שאדם יכול להשלים את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אוי זה לא. יצא שהוא דמסגר בו לא, הקדוש ברוך הוא, אוי זה לא, עזרה הוא דווקא זה שהקדוש ברוך הוא עושה לך את החוסר בירות, זה האוי זה לא, כדי שתוכל להגיע להבין שיש אלוהים שלנו בעולם. אומר לזה השלימוס שלו, שהוא כלי מיכן לכבודו יזבוח שמו, הוא מוכן לשמוע כבודו יזבוח שמו, אבל אנחנו רואים מנדל וטפסקי היה בצפס, והיה לה בר דיפס שם. אחר כך הוא היה צריך לבוא לטבריה, שאלו אותו למה הוא עבר לטבריה,
אתה בצפרס היה כזה קול חזק של הבסקול, שיבי בורם שלובם, שאתם גריד מן דאוין, הוא לא יכול לשמוע את הבסקול. יודעים כאלו שמעו משהו אחר לגמרי, אומרים שאחר לשולם, הרבי שלו נסע לארץ ישראל, הרב לצ'אן אוסטר, הגיע לארץ ישראל, אז הוא שאל אותו מה אתה רוצה, שנפרדנו אפילו רוצה, שנצא לראות את הרבי כל יום. וכל יום הרשולם היה נעמד ליד החלון ולא מתחיל להתפלל עד שלא שמע את הרבי שלו. יום אחד הוא אמר שון, אני לא שומע את הרבי שלי, לא רואה את הרבי שלי, סימן שהרבי שלי לא נמצא. ספינק, הם מספרים שהסבא של הפרל שטולבס, רסן פישל שטולבס, אבא שלי אמר ספר, היה כל ליל שבס המגיד, שבס פרלם, היה נעמד ליד החלום בפטר, וזה היה רחוק נסיעה של אז, ימים, יום שלם מספינקה. הוא היה עמד ליד החלום בזמן שיוסף עושה קידיש, והוא אמר לו, שמו, יומיים. וכל היה, לא איך להזיז אותו, עד ששלחו שליח חשוב. אבל לפי שלו, וסטיטי, זה אמר, מה אני אעשה? אני שומע את הרב אומר, ברוך הוא חשתן, שמו, יומיים. זאת אומרת, יש מושג שאדם שומע דברים שהשני לא שומע אותם. וגמור שאדם שמע איזה קול וסתובב מסביב, ואף אחד לא שמע את זה, רק הוא שמע את זה. רוצים גם בספורים, ליבי אוי מלי, יש את ההלכה עם הקודש, אומר רבקה שמאס. מה זה רבקה שמאס? רבקה, יצחק אבינו מתי שהוא דיבר לאייס, הוא אמר לך לקח את הברוכס, אז הוא ידע שיאנקל יוצא לקחת את זה, אז הוא דיבר כל כך בשקט שאף אחד לא ישמע כדי שלא יחפכתו את הברוכס. ורבקה שמעס, אומר החיים הקדוש, כמה שיצחק אביני דיבר בשקט לאייס, היא שמעת, ואלי הבינה שאם היא שמעת, אז סימן שהקדוש ברוך יצא שהיא תשמע. זאת אומרת, יש כוח של שרוחי תלך לשאול שאלות את מוישה הלבשטיין, שעסקנו דין אמנית, אמנית, היא סוגר את העיניים שלו, אמנית, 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 יו! כך, זאת אומרת, יש חייבס הרובס, חייבס הרובס אומר, בשעה חשבון הנפש, חשבון הסיני, אז הוא אומר, כאשר יעס הזו היסטורית, שאדם תמיד יחשוב שכל דבר זה הריבונו של עולם, יראה את הריבונו של עולם וירס הבוירס בו בעין שכלוי, ויפחד ממנו יתומד, ויראה ממויס הלמד את הלב טוב למטה, ויסבוינו במעשו ויחקס פילה בנהוגל בריאות, כל הזמן תהיה עסוק לשמוע את הריבונו של עולם, המעידם על גדילוסי ורמיסי וחוכמס יכולתי. כאשר הוא יעסק באדם, מתי שאדם יעשה ככה, דבר ראשון יניח הבויר אלוהי מעוצרוי. לא יהיה כזה דבר שיהיה לו עצרות, לא יהיה כזה דבר שיהיה לו פחד, שיש לו פניקוש מהווי, כדי שהקודש ברוך הוא שומע לו. יפתח לו ישר ידיעוס, הקודש ברוך הוא יפתח לו כזה בן אדם את כל הסוידס, יגל לו סוידס חכוסוי. ויוסמס אינוב על הדחוסוי, והנגוסוי, נתן לבן אדם לראות את הקדוש ברוך הוא וליעזב עושה בנפשו שיענג יסמינו בעצמוי ויכולת החדוש הקדוש ברוך הוא אף פעם לא יעזוב אותך השם רואי לא יאחסו וימד מדרגה יוינה ביועסה של מדרגה סחסידן ויגיע לכזה המדרגה, איזה מדרגה יראה, יוכל לראות מעין עין, יוכל לראות בלי עין עין ישמע ויכל לשמוע בלי אוזן, דידבר בלי לושן, ירגש בלי חושן. כל הזמן יוכל לראות את הקדוש ברוך הוא בכל פרט לפרט. הרכת יהודי כמו רבי יוסף ולטוך, הוא סיפר לי שהיה אצלו, ביחד עם הסייעתא, בציר שלו החיים הקדוש, שלום כזווילה, והסייעתא אמר, אז היה פחד שהגרמני ייכנס לארץ ישראל, והלכו משם, אמר, הסייעתא, דו את המשטרה כמעט.
אז הוא שאל את שלום קזווילה, מאיפה לקח כזה ביטחון? ושלום קזווילה ענה לו, בודס נשגזיין, השם הוויה היה על הציר של אור החיים הקודש. היהודים האלה הוא משהו אחר לגמרי. מה שפעם נפגשו הסיאטנה עם שלום קזווילה, ישבו רבע שעה, רק הסתכלו אחד על השני ולא דיברו. עם שחזניש, עם הצ'בינוב, גם בלוואי בישולים, עמדו עכשיו של ויסקוף שלוואי, ונקשויים שלוואי, עמדו שם, רק הסתכלו אחד על השני בלי לדבר. זאת אומרת, יש מושג שזה השלמו של אדם, שכל מה שהוא שומע זה כל הזמן הבורים שלהם, אפילו שלא רואים את זה, אפילו שלא שומעים את זה, הוא שומע את זה. זה בתוך איניק אוי למה זה אין אוי בשלמס, הקדוש ברוך הוא בכוונה צעד שלא יהיה בשלמס, וזה כל התכלס כל הבריאה, לשמוע דבר השם. יש כזה רעש בחוץ, כזה פרסומת ורעש וחיצוניות, וכל הזמן מושכים את המוח של כל מקומות, וזה השלמס שלו. מה זה השלמס? אדם מיכן לכבוד היזבוך, שמכל העולם הקדוש ברוך יברא בשביל לכבוד יברוסף, יצרתי ואף הסיסם, הקדוש ברוך יברא את העולם בשביל כבוד מול העולם, הראי המקום כבוד, שזה ברות העולם, שמע ישו השם אלוקי נשם אחד. וכפי האחרוני שלו, חשב תלוי מה אתה רוצה לראות, ויסטזיין פחודם, ויסט זיין דר בוינו שלוילם, כפי אחרונו שלוילם, לשמוע מיצס הבוינו, זה השלימוס, וזה זויכר לקבל הברוכס, ומאלה אוטומטי יהיה לך ברוכה, לעצר שתשמי, אם את תשמע את הבוינו שלוילם, הכל יהיה ברוכס, שאי מה שהולך לך, שאי מה שלא הולך לך, הכל יהיה ברוכס, לא יהיה מצב שאין שם ברוכס. וידוסה זה גם צהרוידה פנימנש לראות את הקודש ברוך הוא. זו כתבה איתה, ומתי הקודש ברוך הוא נתן את הכוח? כל שיש עשמי המס, שהיה חול, מים התחתונים ברוך הוא, מה מהר וכמה מלכה, זה הגיע בשבס, מה זה היה בשבס? לכן השבס זה ועברוך, עשיו עם השביעי. כי בכל מס, בראי שהיה איזה בלי, נכון שהיה בלי, אבל הבריאה לא הייתה בשלמוס, ספרסמוס אומר בברישיס, מה אוי או אוי למחוסה, מניח, מה פוש מניח? כל זמן שאדם על מי מניח הסיינה עליני, כל זמן שלא חי את הרבוין שלו, אם אין את המניח, הוא חי יודע החמיים, בכל נשיא עושה ישולם, אז כל זמן שלא יהיה השבס, ששבס ניתנה תויה, ששבס התגלה התויה, כל הגיל של התויה זה בא בשבס, כל מסה בלי שזו היה איזה ביר, אבל כשניג בכל הביר, אז אודה מיכן לקבל מצס השם, וזה השבס, בפרשת סטולדס, הספרסמס מביא מהחדישרים, הוא מדבר שם באיילס שחוף יאובס, מה זה באיילס שחוף יאובס? כל דבר שקודם ברוך הוא ברא בעולם הזה תמיד מורב באמז ושקר. מילא מהשקר יוצא עצלות, כנחינס אופו ויצחק וביני, האובס הקדושים, הם חיפשו את הפנימיס שלא יהיה אופו, סופנם אופו. זה משמע שחופי אובס שיש בכל מוקם נקיר דגניזם השם מזבור. רק מה אדם צריך לחייס החיצוניס לגלס הפנימי שניקר בהם מים חיים. אז במויס החול זה אייסיק וסיתנו. כל השבוע יש לך בלבולים, יש לך ערב שבס, שבס מורב. עכשיו אם כן בשבס ואתם גריפים רחויבוס, למה זה רחויבוס? זה אומר שמוי התשמי בקוילי זו שתה בשבס. כי בשבס אדם יכול לשמוע מעידן שהשם יזבוך הוא עצם לא יהיה. מסעור כל השם יזבוך, אומר הספסם שם פרשת סטולדס, בנקל לאודם בשבס קודש, אדם יכול לשמוע בשבס את הריבונו של עולם, יותר מאשר כל השבוע, אומרים שהמגן מזיץ' שלח שליח, עכשיו שזה אחרי זה מדברים, שהגיע
להזיל שם, בקשמי הזה, אולף אין צזון עם שיר השירים, על השטעתם צשלוף מפרעת עם מחמטות. זאת אומרת, הם שמעו דברים אחרים שאנחנו שומעים דברים, גזות החוסית וסת גזיין, זאת את מרגהת. לא יבדו את גהת, את נשגהת אוכנש. אבל צדיקים האלו, אפילו מה שלא ראו, שמעו וראו, זה מה פה שמעו, ראו, שמעו, ראו, הכל את הקודש ברוך לי. היי נשאבה שניקו היום, כאי נעמה, היום הם בקודש שמועים. מי זה היום? היום הולך על שבת, שבת זה נקרא היום. לכן כל המלוכס בואי בתהילים. ולכל השבוע אבוי דשוחה, אתה עושה פעולה. מילא אתה רק עדי שאתה עושה פעולה, אז אתה מתחיל שהפעולה הוא לא בשלמות. אז מילא כל מה שאתה עושה, אתה לא יודע אם זה יצא טוב, לא יצא טוב, אם אני אגיע, לא יגיע. אני אצליח, לא אצליח, אז מילא, עדי זה אתה חייב להגיע לרבוין שלהם בשכלי פעולה, האדם לא יראה את החיסונות שלו. אבל שם כשבא בשבי, זה אף משנה שכמו כמה לוחה בשביל להגיע לרבוין שלהם. השבס עליין איזה מים ונועי למהב, השבס הבחינה ששם ורואי כל רב יוי מדגיף, יוי מדניש מסי, לא צריכים את הפעולות, לא את החיסונות שלך, לא יראות לרבוין שלהם, כי שבס זה עליין זה רבוין שלהם. מלך כל המלוכס בוי בתלם, ושבס הכל בוטל. ושבס יעשה כאילו איתוי, כתוב אותנו והיו ומגיע שבס, שאדם יעזוב את העיב דדחור, את המחשבות שלכו, את הדיבורים שלכו, את המעשים שלכו, סזן כאילו איתוי, משהו נכנס, צדיקים היו כבר מקבלים שבס מוקדם, וממשיכים את שבס מאוחר, כדי שיהיה לך כוח מאמצע שבוע להמשיך את השבס. והתויר עצמה גם ניתנה בשבס, שיהיה יום שמיכן עודו לשמוע כבא דיבתויר. למה הקדוש ברוך נתן את התויר דווקא בשבס, גם מסיבה זו, כי אדם לא יגיע לשמוע את התויר רק ביום השבס, בלי שבס אדם לא יגיד. ומילא זאת, וכן בוי הברוכו, מה זה וכן בוי הברוכו? ויש את הזוהר הקודש, ביצחק עומר, ויבורך אלקים, נסיעוי משווי, שתהיית אלקים דלם אשתקך בי, מזוינה, מה בחוסה אשתקך בי, אלא רוך אתונה כל בחון דלאלה וסתה, ביום משוויו את הלין, הכל נמצא ביום השווי, ומה אלו אשתקך מונה ביום משוויו, דיום המזבח המנהי כל שדיום הנלון, היום הזה ששבס הפוך כל אחד ואחד מקבל את המזוין שלו דווקא מהשבס. זה מילא אותו דבר, הברוכה שתשמי, ברגע שאתה שומע, שם יש את הברוכה, שומעים את התויר, אז מקבלים את הקר הברוכה. זה מילא, אז לא רק הברוכה שומעים, רק גם הכלולס, זה גם בכוח התויר, כדי שתשמע, איך הוא שומע בעל כוח אחד אוכל. יש דברים שאתה לא יכול לשמוע את הבורא שלו, רק כשמכריחים אותך. אז אם לא יסי שמי, ייתנו לך כלול איזה גם ברוך הוא. מה הפירוש? הקדוש ברוך הוא עוזר לך, שיואב השם יכריח, הקדוש ברוך הוא עוזר לך. עכשיו אותו דבר הפוך. תשמי, אם אתם תשמעו, אז כל יהיה ברוך, אז גם הכלול איזה. אם לא יסי שמי, אם לא תצא לשמוע את הבורא שלו, אז אפילו הברוך השם ישמוע את זה כלול. קודם אחרת הקדים מבני ישראל נאסר למשנה, אומר לשומר, הזהרי, שיברתם נאסר, עשיסם אייגל, הזהרי בנשמה, מה פרוש? לפני אייגל, אדם עשה נאסר, כמו שאמרנו, אז הוא יכל לשמוע גם בנאסר, גם לשמוע את הנשמה, אפילו שעושה פעולות עם הידיים שלו, הוא ידע עם השם לשום העיל, שוב שוחת שוימה. שמענו פעם, המכתב מליאור, שמי לנו לגב אבא ככה לגב חמה. אבא שלי יכל להסתובב בשדות פעמיים ביום, אני לא יכול רק יום אחד, פעם אחת, אז אני אסביר למה. כי אבא שלו יכל להסתובב בשדות, ידע שהוא לא עושה שום דבר, כל הקדוש ברוך הזה. אני אסתובב בשדות, אני אשכח. אז במילא הקלאריס הוא לפני נשיא נסתורי, זה בחינה של נאסה, אפילו שעשו דברים, נשמע רק שמו שם את הדברים שם, לא שמו משהו אחר שם. עכשיו, אתו, שאין לנו את הנאסי, בלתם נאסי, אבל את השמיע, יש לנו את הכוח עד היום הזה,
שאדם בכל דבר, איפה שהולך, ישמע את השגוח הפרוטס, כמו שרוש אומר, אדם, יש לו איזה השגוח הפרוטס שהקדוש ברוך יעשה איתו, שישנן את זה, שיחזור את זה כל הזמן, וכך אני זוכר את סרבוש, ואם לשם תמיד היה איזה השגוח הפרוטס שהיה לו, איזה לימוד, איזה שפל שהוא למד, יעבד עם זה חודשים שלמים, עד שבא נוחת שקרה בזה. אז התחיל לדבר עם הדבר השני, לכן כסיב, אשר תשמי, מתי זה יהיה ברוך, ברגע שאתה תשמע את הריבונו של עולם, זה הדוס הליין את הברוך, שאני אתן לכם, שיהיה לכם הצלוחה, מקווה אז מספר של 1.5, נוכל בעצם ללמוד את האמברו של כל טיב, סירס טובס.